שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-26 בנובמבר 2015. חברות וחברים, אור של פיל זה היום. היום אנחנו לא צריכים לקוות לתמיכה מבחוץ, לעידוד, לחיזוק, אלא להבין שאת האש שלנו אנחנו מזינים ממקור פנימי. יש היום המון זוויות לא נוחות כל כך לירח, שהראשונה שבהם היא זווית מרובעת לנפטון, אחר כך יש גם זווית מולות לשבתאי, בלילה יש 90 לחירון. זה יום מאוד רגיש, זה יום שאם אנחנו כן מקבלים בו חום, תשומת לב ואהבה מבחוץ, אנחנו צריכים להיות מופתעים ולהגיד וואלה, איזה בני מזל אנחנו. העניין היום הוא להמשיך עם הדברים שאתם מאמינים בהם, ולהבין שהאש מלובה באופן עצמאי, מתוככם ולא מבחוץ. אם אתם תחפשו את התמיכה מבחוץ, אתם תוכלו להרגיש כאילו אנשים לא אוהבים אתכם מספיק, לא נותנים לכם מספיק, קרים מדי, שופטים מדי, וזה לא העניין. ואני מאוד חשוב לי שאת היום הזה אתם תיקחו באיזי, לא משנה מה יהיה. תבינו שאנחנו יכולים להיות מאוד רגישים ופצועים היום, וזה דווקא יכול להיות סוג של מבחן. תזכרו שהזווית הזאת המרובעת בין שבתאי ובין נפטון, שדיברנו עליה הרבה בשבוע האחרון, נמצאת בשיא שלה בשמיים. לא לתת יד לדכדוך, לא לתת לחושך מקום להיכנס. פשוט כמו ימאים מקצועיים, להמשיך לחתור גם כשהשמיים מעוננים, גם כשיש ניצנוץ כוכב. לא משנה. פה אין גלים. פה יש רק שקט. פה יש נמל מבטחים, גם כשבחוץ הגלים מכים על הדופן של הספינה שלנו. אז שיהיה לנו יום חיובי, מוצלח, אנחנו נתראה מחר. תודה שהייתם איתי. בועז פיילר. להתראות.